שלום, אני לירן נוטיק, ואיתי נמצאת מיטל בר נתן, יועצת לאורח חיים בריא ומאמנת כושר. אז מה הטיפ היומי שלך? תראה לירן, היום אני רוצה לדבר איתך על חשיבות האבץ בתזונה שלנו. האבץ הוא מינרל שקיים בגוף בצורה מזערית, ולכן אנחנו צריכים לקבל אותו מהתזונה. הוא נמצא בכמות מאוד גבוהה בגרעיני דלת, גרעיני חמנייה, בשר אדום, כבדים, חסה ושום. האבץ תורם לנו לבריאות הציפורניים, לבריאות השיער ובריאות האור, אבל יש לו עוד קשר, קשר ישיר מאוד וחשוב מאוד לתחושת הסובה בגוף. הוא בעצם משמש כחומר מוצא להורמון הסובה שנקרא לפטין. אז הטיפ שלי אליך, תאכל מספיק אבץ בתזונה שלך ותהיה שבע לאורך זמן. אז תודה מיטל, אני לירן נוטיק, עד כאן הטיפ היומי.